שלום, היום אני אלמד אתכם איך להוריד מפות למיינקראפט. בהתחלה תיכנסו לאינטרנט. עכשיו תכתבו maps for Minecraft. ככה. תיכנסו למיינקראפט share maps ופה יהיו לכם הרבה מפות. הנה, תראו. עכשיו נגיד סתם אני אוריד מפה אחת שקוראים לה את המפה הזאת. הנה, עלה לי. אני פותח אותה. אני כותב פה בהתחל אחוז דאטה אחוז. נפתח, כתוב לי פה רואמינג. אני נכנס לזה. עכשיו למעלה כתוב לי מיינקראפט. אני נכנס לסייב. הנה. אני מעביר את התיקייה של המפה לתוך הסייב. ככה. הנה. עכשיו בואו נראה אם זה עבד. זה עוד מפות שהורדתי. הרבה, נכון? נכנסנו, בהתחלה זה ייתן קצת זמן ואז זה יעבוד. הנה, חכו, עוד רגע זה יעבוד. הנה. חכו, הנה זה עוד קצת. הלאה. הנה, עבד. עכשיו רואים, הנה, מקום חדש לגמרי. הנה, יש לי פה מיטה, ביצים של פרה ומדור. עוד שלדעתי זה בטוח. אז הנה. ובמפה הזאת אני אמור להיות לחוד. אוי שיט. איך אני פה מקווה שמסריח? ואיך? לא! מקווה שרע, לא, אין לי חיים. אני מת. הנה. טוב, זה מה שצריך לעשות, רק ואם אתם רוצים אם אתם רוצים נגיד לשים את זה בסרבר שלכם, אז בואו אני אראה לכם. אתם חכו שנייה, אני רק אראה לכם את המפה של הסרבר שלי עכשיו, אני אעצור כדי שלא יתכנסו. הנה. חכו שנייה. שלום, חזרנו. עכשיו הנה, רואים את המפה שלי? מפה גדולה, נכון? הנה עכשיו, בואו ואני אראה לכם איך עושים את זה. הנה, חכו. הנה. יצאתי. עכשיו, אני נכנס לתיקייה של הסרבר. הנה, לי כבר בחוץ. פה. אבל אתם צריכים אז תחפשו אותה פשוט איפשהו. בעצם, עזבו. הנה. אז נגיד אני רוצה, יש לי מפה של ביקיני בוטום. יש לי גם רק שתדעו. הנה, נכנסתי לסייבס. אני עושה ככה. אני מוציא את המפה הזאתי של הוורלד, ואני שם אותם במקום אחד שאני אזכור. שאם אני ארצה להחזיר, אני אחזיר. אז הנה. אני נגיד עכשיו רוצה את המפה של ביקיני בוטום. בואו נחפש אותה. שנייה. ביקיני בוטום, איפה אותם? הנה, מצאתי. אז הנה, אני מוציא את הוורלד, את הוורלד אני מוציא לפה. הנה, סתם אני מוציא אותו לשולחן עבודה שיהיה לי, איזה מבאס. שנייה, איזה מפה זה? כן. הנה רגע.
סטריט קול. זה סטריט קול. נו באמת, יאללה, נעשה שנית, יאללה! סליחה על התקלה, אנחנו עוד שנייה נחזור. סליחה על התקלות, הנה. אז תראו, נגיד יש לי פה וורד. אז קודם כל אנחנו צריכים לסגור את הסרבר. ואז אחר כך, נגיד אני אשים את זה של ביקיני בוטום. רגע, אני מחפש אותו. סליחה. ביקיני בוטום. יאללה, עזבו את הביקיני בוטום, אני אשים משהו אחר. אני אשים את זה, מפת פרקור. בעצם לא, אני לא אשים את זה. אוי שיט, הכנסתי אותו לבפנים, לא. נו באמת, איפה הכנסתי את זה עכשיו? טוב, אני אשים את זה בתור, אני אשים לי מפה אחת של, איך קוראים לזה? של טירה. הנה, הכנסתי. עכשיו אני צריך למחוק, לא שנייה, אני אשים אותה פה כדי שלא יקרה לשום דבר. הנה, שמתי אותה פה, אין לי אותה עכשיו, נכון? יופי. אז אני משנה את השם של המפה ל world. world, ככה, רואים? יופי. נו כבר תעבוד. אמור לעבוד. הנה עבד. עכשיו אני מדליק את הסרבר. הנה, אני מדליק את הסרבר, הנה הוא פועל, הנה, דון. עכשיו חכו שנייה. נכון, תמונה יפה? אז הנה. חכו. כבר. הנה. חכו. אז הנה, אני נכנס לסרבר. הנה, חכו, זה פשוט כי התחלתי במקום אחר. אבל רגע, אני מחפש את הטירה. הנה, הנה, רואים את הטירה? עולה. הנה. וסתכלו מה? אם אני נגיד רוצה, הנה, שנייה. יש לי גם פה פולטנים. שבכל אחד מהם יש 64 חצים. אז אם נגיד בא אויב, בזה יש 60 כבר, בזבזתי, ובכולם פה עכשיו יש 60, כי כשאני לוחץ על האחד שמה, זה יורה את הכל. אבל מה שקצת בעיה במפה הזאתי, יצירתי. הנה. אם כן אני במצב יצירתי. בגלל זה אני באתי ככה. וזה, הנה סתכלו. הנה אני לוחץ, זה מוריד. ובטח אתם חושבים איך אני עובר פה עכשיו. אוקיי, עכשיו אם עברתי את השלב הזה, אז אתם חושבים איך אני עובר את זה. אז הנה סתכלו. אם אני לוחץ על זה, זה לא רואה לזה כלום גם פה. אבל יש לי פה עוד כפתור נסתר אחד שהוא פותח, ואפשר גם לסגור איתו מבפנים. הנה, פה אם חובבי ההישרדות יעשו את זה על סינגל פלייר. בהתחלה, הנה, פה זה החדר אוכל, יש דברים לאכול. הנה רואים, פה יש הרבה אוכל, ופה גם יש הרבה תנורים. ועכשיו כל פעם שאני לוחץ על זה, הנה, יוצא לי סטייק. תראו, הנה, הכל מלא פה כמעט ב-64 סטייקים. פשוט אני השתמשתי בכמה. אז הנה, תראו, יש גם פה חדר שינה. הנה, שנייה, לא, אני לא רוצה. נו באמת. חכו שנייה. הנה, אוי יופי. הנה. עכשיו פה בפנים, הנה רואים, יש לכם
בואו נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 סטים, לא כולל הנשקים של הזהב. ויש לכם פה עוד. הנה. לוחצים על הכפתור, לוחצים על הכפתור, נפתח הדלת. הנה, ופה יש לכם גם. הנה, פה זה תיבה עם הרבה דיימונד, אבל הרבה. פה זה תיבה עם הרבה גולד, הרבה. פה זה סתם תיבה שאני לא יודע למה היוצר של המפה עשה אותה. הנה, ופה אם אתם רוצים, הגעתם פה לגג של הזה, של הטירה, והנה, יש פה את זה נגיד, מלא חצים וחרבות. הנה, זה של צ'סט פלט, לא, של, אתם רואים כבר, הנה של איירון וכל מיני כאלה. הנה פה יש תרנגולת. כן, הנה, ורק עוד דבר אחד שאני רוצה להראות לכם. זה, חכו שנייה, אני מחפש אותו. זה, הנה, זה כאילו אמורים להיות אנשים שמתו. והנה מעבר לגיהנום. ומה שמוזר בגיהנום זה שתסתכלו, שנייה אני אכנס לבפנים. הנה, מה שמוזר פה, איפה שהם עשו, או לא, שיט, עוד שנייה נכנסתי שוב. אז הנה, תסתכלו, שהם בנו פה לול. בדרך כלל יש פה, הנה, יש כמה תרנגולות. בדרך כלל אבל שרק שלא עשית שום דבר, פעם ראשונה שאתה מגיע לפה, יש הרבה תרנגולות. פשוט אני פתחתי פעם אחת את הלול ועפו לי מלא תרנגולות משם. יצאו לי מלא. הנה, ועוד משהו אחד שאני רוצה להראות לכם, זה, שנייה, איפה זה רק? לא. כן, הנה, מצאתי. הנה, לא, פה זה אמור להיות נו, חשבתי שהוא סידר איזה אפס. סליחה, ילד אחד מהסרבר הרס לי פה איך קוראים לזה? את הרכבת הרים. ופשוט חירב לי אותה. אני לא יכול להתחיל פה בינתיים את הרכבת ולא לסיים אותה. והנה עוד רכבות. שפה בהתחלה אתה משחק, הנה. אני לא נגעתי בזה, יש לך פה מלא קואל. ופה יש לך מלא מיינקארט, with friends וזה ומיינקארט. כדי שתיסע. אבל קריפר. לא, סליחה, לא עושה לך שום דבר. אז הנה, נו, תן לצאת. אתה צוחק עליי. שיט, הקריפר יפוצץ לי פה הכל. הנה, אני אעשה לכם נסיעת מבחן. אוי, שנייה. סורי. הנה הכפתור. שיט, מה שברתי? זה דפוק אני. יופי. הנה. יופי. הנה, הסתכלו עכשיו. זה עולה פה ככה. ובהתחלה יש תרנגולות. מה זה? מה זה היה לגזה? יש מלא תרנגולות כאלה שאתה יכול לזרוק, לא, מלא ביצים, יש לך ביצים שם, כי יש שם הרבה תרנגולות, שאתה יכול לזרוק אותם פה סתם. מה? מה זה התרנגולת הזאתי? עלתה לי תרנגולת על הרכבת? טוב, זה משהו מוזר. לך מפה. טוב, נראה לי שסיימנו את הדברים. אז תמשיכו לשחק מיינקראפט. ובקרוב יכול להיות שאני גם אביא את הקישור של הסרבר שלי לאוהבי הסרברים. יאללה ביי. חלקו. ביי.